הנה, איפה אבא? איפה אבא? בוקר טוב חלי, את גם רוצה לחכות לאבא? בואו נראה, אבא בא, התעוררת חמודה. בואו נראה. קוש, איפה אבא? איפה אבא? איפה אבא? חלי קוקי, איפה אבא? איפה אבא? כן, אבא מגיע. איפה אבא? איפה אבא? לא יודעים, בואו נראה. הנה הוא. חלי רוצה לראות את אבא? אריאלי, בוא הנה. לא. תן לאבא לפתוח את הדלת, בוא. תן לי יד, בוא. יופי, שב, תחכה לאבא. הנה אבא בא. watch out, הנה אבא בא. איפה אבא? איפה אבא חלי?